ממשיכים עם שערורייה ספרותית. המשפט הזה נמשך 4 שנים, ובסיומו קובע בית המשפט רשמית: הסופרת נעמי רגן העתיקה חלקים מרב המחר שלה ואלישך תשוקתך מספר אמריקני. את הסיפור הזה מביא מהערב סיוון רב מאיר, כתבתנו, ואתה, יונתן ריגר. יונתן, הפרטים בפיך. כן, יונית, אחרי 4 שנות משפט שהסיר את העולם הספרותי והעולם החרדי, התקבל היום פסק דין דרמטי שקובע שסופרת רבי המחר נעמי רגן העתיקה חלקים שלמים וביצעה גניבה ספרותית ברב המחר הגדול שלה ואלישך תשוקתך. הסופרת החרדית האמריקאית שרה שפירו תבעה $1,000,000 מרגן על הפרת זכויות יוצרים והעתקת קטעים שלמים מספרה Growing with My Children. רגן בתגובה טענה שהיא אולי הושפעה מהספר אבל לא העתיקה ממנו. היום קובע השופט יוסף שפירא בפסק דין חריף שמעשי הנתבעת רגן הם ביודעין בבחינת גזל של פרי מאמץ ועמל עבודה רב של התובעת שפירו ביצירה. נזכיר, יונית, ואלישך תשוקתך בילה 93 שבועות ברשימת רבי המחר ותורגם לשפות רבות. שפירו תבע $1,000,000. היקף הפיצוי טרם נקבע. בואי נשמע, יונית, את התגובות של הסופרת העמומה נעמי רגן ושל עורך דינה של התובעת גלעד קורינלדי. אני המומה וכאובה מעיוות הדין שנעשה במקרה זה. זהו יום עצוב לסופרים בישראל שיאלצו להתמודד עם שפע של תביעות קנטרניות מצד אנשים המעוניינים בדיכוי חופש הביטוי והיצירה בישראל. המסר שמקופל שאותם סופרים ויוצרים וכותבים צריכים להיזהר באלמנטים שהם עושים בהם שימוש. גם אם מדובר בחומרי גלם של אדם אחר, יש להיזהר. בית המשפט קבע פה שאם נעשתה הפרה אפילו בחלוף 14 שנה. כן, החלטת בית המשפט בפרסום ראשון. תודה רבה, יונתן. תודה, יונתן.